בכל פעם שאנחנו מתנגדים למצבים ולסיטואציות מסוימות בחיים שלנו, גם אם אנחנו רוצים לשנות אותם, גם אם אנחנו נמצאים כרגע במצב בלתי רצוי, עצם זה שאנחנו נמשיך להתנגד לאותו המצב, אנחנו נמשיך לייצר את אותו המצב בחיים שלנו. כל מה שאנחנו צריכים לדעת לעשות כדי לשנות המצב, זה להנחיה קבלה מלאה. ברגע שאנחנו מקבלים את המצב כפי שהוא, רק אז אנחנו נפתחים לשינוי ולפתרון של הבעיה. ואז אנחנו נצליח להגיע באמת באמת למצב הרצוי שלנו. אז תנחיכו קבלה ובואו תראו איך זה משתנה.